אתה צריך להביא, אתה צריך לתת לה צו החרמה. אתה צריך לתת לה אישור. התבלבלתם לגמרי. אתה נוגע לה בחזה! אתה נוגע לה בחזה! שברת גדר פה! בוא נזיז את זה. שוטר עלי בישראל. תעזוב בשתי, מה יש לך? מה יש לך, יא מטומטם? זאת אשתי, מה זה זו? חתיכת בהמת! למה אתה מתנהג אליה בצורה כזאת? חתיכת אפס מאופס! חתיכת אפס מאופס! אפס מאופס אתה! שוטר עלוב! רד ממנו! הוא תוקף אותה, אני אצלם. אתה בועצתי, תעזבי את השלט. תעזבי את השלט. אחורה, אני אשתמש בושה! בושה! מי לימד אתכם? אני בא איתה. אני בא איתה.